Dionysus, los de aquí, tank up the roof of your sky. Ashon Bacher, Utko de la Shamaim, Santer Metunas. Back in your chin, crown up high, sink. Contract. It commits. Bend with an inhale. Then go.
Soft, young heart. Young. Center, split jaw. אודי, תחליט, או שאתה מסתכל על היד הזאת או על היד הזאת, אבל לא באמצע, כי האמצע זה כל העולם כולו, זה לוקח את תשומת לב. קו אחד, או קדימה או אחורה. בוא נעשה לאחור. פנים פה קדימה, הולכות עם היד האחורית. מה זה מזכיר לכם? איזה תרגיל? מסתכל על הזנב שלו. יפה, מסובב ראש. מי מסובב ראש? Dragon turns head. חלק תחתון של עמוד השדרה. Your lower spine moves forward. Your upper spine moves backward. So you split the spine. אתם מסובבים את העמוד שדרה לשני כיוונים. למי שעבר ניתוח גב ויש לו כאן ברגים, זה לא מומלץ. לא מומלץ. אבל למי שאין ורוצה גב גמיש ובריא, פעם לכאן עם היד הקדמית, ופעם עם היד האחורית. פעם עם היד הקדמית, ופעם עם היד האחורית, וגם צד שני. ריץ'. לנער, לנער, תכיר את סבתא שלי. לנער, מי? סבתי. סבתא שלך? סבתי, לא סבתא. אה, סבתי. סבתא שלי. סבים, זה רחוק, לא שומעים. צ'ה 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 על העקבים, לטיים, על העקבים, באונס, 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 צ'ה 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 וקדימה, צ'ה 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 וקדימה, צ'ה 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 ולמעלה, צ'ה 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 ולדחוף את השמיים, צ'ה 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 רגליים ביחד, לא אמרתי להוריד ידיים, ברכיים כפופות ונדנר, חזרה לילדות, עם הגרביטציה, נדנר,
back to the beginning. שמעתם מה היא אמרה לכם? אגלה לכם, שקט מילקי. היא אמרה לה, מה? אוקיי, ממשיכים, נעים. Life is what happens to you when you're busy making other plans, נכון? ברוך חכמנו, הביטלס. שלום. מה השם? מלי. מלי? נעים מאוד. ו? צפי. צפי ומלי, מלי ומליך. יפה, דבר עם סלוגן. שמעתם? אוקיי, אני לא נוטה לחזור על פרסומות בטלוויזיה בשיעור שלי, אבל שמעתם את ההוא שאומר עמלה ולמה? שמזכיר לי את מלי, מלי ולמה. מלי זו אימא שלי, אימא שלי היא הסבתא. טוב, ואתה נעבור לשיעור הג'יגונג, מתחילתו. שעה, שעה, שעה. נוריד, אלסטרנו, אנרגיה טובה, אנרגיה מרחיבה ומשחררת. נוריד אל בית החזה, אנרגיה ככה שהוא נרגע. כל אורך התנועה למטה, אסטרנו מתכווץ, כל העסק פה נרגע. מידל דנקיין, התפארת הזאת מתכווצת וחוזרת לגודלה הטבעי. טבעי אפילו, יש לומר, המקווץ, כדי שיהיה מה להתרחב. מתכווצים לצורך התרחבות. והיין והיאנג, שנקרא expand and contract, חוזר כמעט בכל תרגיל. בואו נשחרר. תמיד טוב. ומשוחררים. מידה טוב, כמו שחובקים עץ, חובקים את הגזע ומצמידים את הגזע אל הפוקיק שלנו. ממש מרגישים, אנחנו מוכסים את העץ שמרגישים אותו בפוקיק. מה קורה? פתאום התודעה שלנו לא חושבת על הידיים, על האצבעות, על ה... חושבת על האזור הזה, שרי הבטן החיצוניים, אבל פתאום תראו שזה מתחבר גם לנשימה. אם אתם משאירים את הפופיק דבוק לעץ, אחרי כמה זמן אתם צריכים להוציא אוויר, זה, תקחו אוויר, מתנפח. איזה יופי, אנחנו מחוברים לעץ עכשיו. עכשיו, אחר שהתחברנו לעץ עם הנשימה, טוב, תעשו את זה נראה, קודם תעברו את השלב הזה. ומקווץ.
נושף ומרחיב. עכשיו, כדי להתחבר לשורשים של העץ, ניקח את המרפקים שלי, רק את המרפקים שלי, סנטים אחד למטה. וואו, מישהו מה קורה ברגליים עכשיו? איזה נעיצה של הרגליים. עכשיו, רגע לפני שנרד עוד קומה, מהמעלית הקסומה הזאת, נצמצם פה את המעגל, אך לא נסגור אותו לגמרי. יש לי נוחים בכתפיים, שיקון לירידת קומה, אבל רגע לא, עוד לא מרחיקים את המרפקים מהגוף, מרחיקים אותם. מרחיקים, מביאים את הפופי קצת קדימה לעץ, העץ גדול, גם הוא גדל, ואז בבת אחת משחררים את האוויר מהריאות, ואת המרפקים מורידים קומה. שואפים אוויר עמוק. ויורדים קומה. שואפים עולים. ועמוקה. ויה. שורשים מעמיקים צומחים מתוך השורשים, כוח לדחוף את האדמה מתוך השורשים, ואז הפעיה של כפות הרגליים, ואנחנו שוקעים מעמיקים. די, שאיפה עמוקה, נשיפה הרפיה. כל מה שזה צריך להטריד אותך, רק נמרים גדולים ואריות. הייתה לחיות באפריקה. מישהו איך נטל משקל לידיים הופך כעבור זמן מה להיות בלתי מפריע, בלתי מורגש. הנה הוא נמנס כזה, ואז כדי שהידיים יתחברו לשורש, אני לוקח את המרפקים קדימה עוד סנטים אחד. עכשיו תרגישו מה קרה לשכמות. השכמות נכנסו פנימה. פשוט השכמות, תזיזו את המרפקים קצת קדימה אחורה, תרגישו את השכמות. עכשיו אחרי שהשכמות נכנסו לגוף, שאיפה ולפתוח קצת. ולשקוע. שאיפה עמוקה. הרפיה. להוציא אוויר. מאוחר היום, יהיה לנו כמה דקות ביציאה. שתיים במים לדחוף את הנהר. פוש דה ריבר. שאיפה. אקסל. פוש דה ריבר. בואי נשנה אסטרטגיה, שחררי אותה מהרגל, היא באה לעמוד. לא, לא, זה מפריע לחברים, אני חושב. זה מפריע למורה, ואז זה מפריע לחברים. שבי, שבי, לא לזוז. יופי, יופי.
זה, פתרנו את הבעיה. שעה, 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 שעה. היא רק רצתה לבוא להיות לידי, אני לא יודעת לי gathering chi, לאסוף chi. שעה, לאן? לפופי. שעה, שעה. הכי חשוב זה להגיד, כי זה השחרור של הפחמן דו-חמצני מהריאות, מתחתית הריאות. זה השער הזה, זה הפליטה של הרעלים מתוך הריאות, מהענן הכבד שיושב שם. ואז שואפים 2-3 ליטר של אוויר נקי, נקי, עם כל מיני חומרים בו, ומשחררים. בואו נצא עגור לבן פורס כנף, שבו הייחודיות שלו זה היין והיאנג מאוד קיצוניים. למשל פה הכל פתוח, ידיים פתוחות, הכל פתוח, וכאן הכל סגור. פתוח, שתי קשתות יפות, אחת פה למעלה ואחת פה למטה, זאת תומכת ב... קרקע באדמה הזאת תומכת בשמיים והמרחקים רחוקים ואז הכל נסגר, שדם, הכל סגור, כלום ונפתח מחדש. נסגר ונפתח. ושאיפה ושאיפה. שעוד מיוחד בווייט טריין זה הריק והמלא. רגל ריקה ממשקל ואז מתמלאת. רגל מתרוקנת עד כדי ריקה ממשקל. אפס ומאה זה אבסולוטי. היין והיאנג הם הפכים. אבל מה שמעניין זה לא הקצוות האפס והמאה. מה שמעניין זה הרגל שעל הקרקע. שם מעמיקים עכשיו שורשים, שם נבנים עכשיו מרכזי שיווי המשקל שלנו על רגל אחת, האוחזת בקרקע, המחזיקה את כל המבנה עליה. שאלות בסוף. אני מעביר אליה את המשקל, ומה שהופך להיות מעניין זה הזרימה של משקל הגוף מרגל לרגל. הזרם הזה הוא זרימת הצ'י. הצ'י פלואו זון. שימו לב לזרימה. כמו שפתחתם ברז, הוא זורם בקצב שהכתבתם לו. רוצים יותר לאט, סוגרים קצת הברז. תרוקנה הרגל לאט. מתמלאת, וזאת מתרוקנת לאט. לוקחים את הברז ליותר מהיר, ותיקון עצם הזנב עוברת יותר מהר אל הרגל הזאת, וזאת מתרוקנת. אל הרגל הזאת, וזאת מתרוקנת. ברז בקצב אחר. כלומר, הריק והמלא. בוקר את השמן, ומה קרה? תודה. אנחנו על הקו. פעם אמרו, אנחנו על המפה, נכון? אנחנו גם על המפה. אבל על הקרקע, על הקרקע. ידי ענן מראים לנו איך גוף גדול, ענק של מים, שנקרא אוקיינוס, עולה לשמיים. איך הוא עולה? חום השמש. אז אנחנו רוצים להיות פתאום ממים כבדים, לעדים שעולים מן הים, חום השמש. שהם כבדים מספיק והרוח נושבת עד שכוח המשיכה לוקח, גשם ניתח, ומה קורה במקום אחר, עדים עולים מן הים. כך יד במים, יד בשמיים, ומרגישים את הקל והכבד.
Böyle. Böyle kan. Ne kan bir? Salim dört, lin dört. Koy. Çok sopa. תמשיכו, יש אירוע. תודה, תדרוך לה על ה... תודה. אוקיי. טוב, אז יודעת מה אנחנו נעשה? הפטנט שלמדנו מאורנה. בואי. זהו, עוגן. עוגן לנו. עכשיו את... יכולה לטייל כל המרחב, 360 מעלות, מסביב, יש לך חופש תנועה, לא, די, לא בא יותר. מה? היא במדיטציה. סיפו גונג היה אומר, הגרנד מאסטר שלי בצ'יינה טאון, the highest level of meditation is sleeping. The highest level of meditation. אז הנה, את מנמנמת. Between a sleep and awake, זה ה-state of mind הרצוי. The utmost desired state of mind is between a sleep and awake. Feel this relaxation mode that you are just minutes before you fall asleep. Get into that mode, it's slowing the waves, the alpha waves, eight on in your mind, in your brain, things start to feel different. Slow or even slow. Slow. Circular, we think of a ball that has a north pole and a south pole. קוטב דרומי וקוטב צפוני. Start to circulate around the ball. Every time we pass through a south pole, we pause, inhale, שאיפה. North pole, pause, exhale, נשיפה. פוז, שאיפה. פוז, נשיפה. סקונת שאיפה, סקונת לשחרר. בשאיפה זה gathering chi, איסוף אנרגיה. בנשיפה זה שחרור אנרגיה. צ'א. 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 כל מה שעצור בנו. עצור ועצור באלף שדורש שחרור ושחרר צ'ה. ומי עוזר לנו פה? לא אחר מאשר כוח הנשיכה. הגרביטציה, נביט בקצב של הגרביטציה דרך העצם הזה או העצם הזה, זה בוודאי יותר קל מגופנו. ונראה את הקצב, שימו לב לקצב, קלטתם? 5 קילומטר לשעה, 2 קילומטר לשעה. תקבעו את הקצב, בקצב הזה תנו לסנטר ליין שלכם ליפול אותו קצב, סנטימטר אחד בלבד. כן? לא רוצים to shock all the system, רוצים סנטימטר של ג'או. עוד פעם, לעלות, 1 סנטים, עכשיו ניפול 2 סנטימטר. אני פתוח למעלה, שאיפה. 1, 2, אט. אט, סנטימטר גדולים. אט. 5 סנטימטר, קצת יותר רחב. 5 סנטימטר.
מה קורה לברכיים? נפתחות הצידה, לצדדים. שיפתחו מפרקי הריח ויכיל את הגוף עם הלקוח. סעוד. בואו נשחרר. נשחרר יד ברגל. נשחרר חשמל ברגליים עכשיו. המון חשמל. היינו על הקרקע מחוברים. להגדין הרבה זמן. קצת עקבים. נרעיד את כל השלד, ננער אותו, לנער, לנער את השלד, לנער. עכשיו נקבל את הגל שבא מהרגליים, מהאדמה, שחוצה לכפות הידיים, פולס אחד, פולס, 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 פעם, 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 לתופף, לתופף, עם כל הגוף, לתופף, פעם, פעם, פעם. פעם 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 קדימה פעם פעם ומהר יותר פעם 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 קדימה פעם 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 ולמעלה פעם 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 ולדחוף את השמן מהאדמה מהבלן שלצי אוויר דחוף את השמן גפו להצליד ילגן הופק אותם ונתעדים כי שבור מהו תגיעי לכוח המשיכה דרכי, עברנו, we are one. לא את הראש, לא את הראש, אם רוצים להוריד את הראש, לקבל אובדן שיווי משקל, לא, ראש עכשיו למעלה, בעל. שי של פעילות, פעילות. קוטב צפוני, תמיד מירורינג, תמיד מראה של הקוטב הדרומי, מאחורי האוזן מתחלפות, מאחורי האוזן ואז, רגע נעשה את זה עם הגב אל האף, שזה לא יבלבל, יד ימין למעלה, מאחורי האוזן, יד שמאל למעלה, מאחורי האוזן, ימין ושמאל, ימין ושמאל, צ'אק. עכשיו הידיים נות כנוצות בואו נעשה את הנשר הדואג כפיים סגורות הוא יושב על הצוק הוא עוד לא פרס אותם אבל אז הוא מחליט לשחרר את עצמו מעל הצוק פרוס את כנפי התעופה הצידה אצבעות אחורה. אגודל קדימה, תסתכלי אליי, אגודל קדימה, אצבעות לאחור, כן, חזה קדימה, יא, רואים, עכשיו אנחנו בדעייה, סגור כנפיים, לצמצם, ככה תביא, ונשחרר. מה שקורה לכלוב הצלעות, הוא נסגר, הוא נסגר. סטרנום מתרחב, מקום לעצב הווגוס שיורד מהראש אל הבטן,
מהספייס, שרעפת עולה, ואז הכל נרגע בבת אחת. נותנים לקול דאון, להרגעה והשתקה של הזרמים האנרגטיים. קיבצנו אותם ומטפנו אותם וקיבצנו אותם ופתחנו וסגרנו. עכשיו אנחנו רוצים למצוא להם קצב אחיד ומעגלים כאלה ואחרים, ובתוך הקצב הזה יש תדר, ומה שאנחנו רוצים למצוא זה את התדר שבתוך הקצב, שבתדר הזה אנחנו מוצאים מקום של שלווה, מקום של effortlessly, ללא מאמץ, כל קורה לבד, ללא מאמץ. אני שם רגל לאחור, רגל לפנים, ואני מתחיל לסובב את כפות הידיים, ככה שפה הם גב אל גב, אבל כשהן מגיעות אל הבובי, הם כבר עשו את כל הסיבוב חזרה שהם כאן. פה הם עם הפנים כלפי השמיים, פה הם גב אל גב סולצים, ככה זה מסתכל. עכשיו, אם אני רק מחבר לזה את הנשימה, וואי, וואי, וואי. מה הכוונה לחבר נשימה? גם כאן יש כתבים, זה קוטב אחד, זה קוטב שני. הכתבים האלה אני מחליק את כיוון הנשימה. שששש. את כל האוויר, ושאיפה עמוקה. הוצאת אוויר, שששש. ולהוריד את הידיים, להשאיר אותם בגובה הכתפיים. שנייה. רגל שנייה אנחנו פותחים, או מביאים את כל האוקיינוס אלינו, נכנס ככה כמו שני שובלים דרך הפוצ'ת פנימה ומתפזר בה. אנחנו נטמעים במי הים. אנחנו אוספים שני עבריו אלינו, נופכים להיות וואן. גלי הדבש, זרקנו אבן למים, אולי הם רחבים, אז נתמעים. gathering chi, לאסוף chi, לאסוף את המים, לשחרר, לאסוף את המים, לשחרר. שיניים סגורות, סנטר נכנס, קודקוד למעלה, לשון אל גב אחר. עצם הזנב שוקעת מהקולה יורדת. איש החרעדה של עצם הזנב נענעת את כל הגוף, כמו גזע, שמנענע את כל הענפים, את כל העלים. בקצב שעמוד השדרה מכתיב. עד יותר. תופכים את הכתבים תוך כדי סיבוב עמוד השדרה. המלחן. נותן במיתן לא משתנה עד שלפתע נולדת כפות הידיים תחושה שאנחנו מחזיקים משהו גמיש, מנופח, נעימי, נוזלי, משהו. כל אחד חש משהו אחר. אתם חשים. אתם חשים, נורא חשים. הצלחתם לחוש
את הסנטר ליין של הכדור הזה זז יחד עם הסנטר ליין שלכם ביחד, וכל זה מחובר עם הנשימה באופן של פוז, אקסל, פוז, אינהל, פוז, אקסל, פוז, וזה מסתדר. אפשר לעבור לשלב הבא. קח את המרחב, את הכדור הזה נניח sunrise, sunset. אבל הוא לא זז לבד, זה לא תנועות ידיים, כי כל הגוף ביחד עולה, מסתובב ושוקע. פה בא הכוח לצמוח, כשאנחנו למטה, מתוך האדמה תרגיש. פשוט האדמה מתנגדת כדי שתוכלו לדרוך עליה כדי לעלות ללא מאמץ. איזה נפט. נשאר כוח תנופה לעלות מתוך הירידה. הוא עושה את זה לצד שני. ירידה, תנופה של האדמה. First, the outside and the מתאמצים, כל ידיים על המים, הפעם לא מתחת לפני המים, אלא על גב המים, ונטייל מעגל שלא רק מקיף אותנו, אלא גם עובר דרכנו, מכאן הוא נכנס, הוא עובר ויוצא, זה גל גדול שעובר בתוכנו, באגן, במרכז, גם מכתיב את שיווי המשקל שלנו. יש לנו מקומות שמאוד יציב, ויש פחות. צד שני, סובב את המעגל על גב המים, על גב המים. הוא ניפרד עם כפות הידיים מגב המים, זה יסדר את המערכת הווסטיבולרית שלנו באוזניים, לשיווי משקל. אנחנו נראה איך זה עבד. זה אוקיי. ברגע לפני, יד אחת עושה מעגל פנימה, ואז היד השנייה חוצה ופנימה, חוצה ופנימה. לאן באים השובלים? פנימה. לספוג אותם, לקלוט אותם. גלים, גלים, פנים, דרכנו, גלים, גלים, פנים, דרכנו. חור באוזון שלי. עשה לי חור באוזון. רול בק, רול בק. זה כדור הרגעה. זה... מארכימדס ועד היום לא מצאו כדור הרגעה בתנועה יותר טוב מהרול בק. שימו רגל קדימה. שימו שיהיה לכם מה להעביר מרגל אחורית לרגל קדמית. באריזות הזרימה. הזרימה היא תחתית וגם עילית. היא גם תחתית, תרגישי בכפות הרגליים, קודם כל, איך אתם מעבירים קדימה ואחורה. ועילית, תרגישי את הגל שעולה כמו המים בים שמגיעים אל הקו החוף, ויש למטה סלע, הם עולים למעלה ויוצרים את הפייפליין, כמו בהוואי. אז כאן, תרגישי את זה אותו דבר. זה בא אליכם תחתית, ועולה, עולה, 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 סטאש. פשוט הגל הזה עובר דרככם, סטאש. זה שוטף, זה מנקה הכל. שעה, סדרו את הנשימה, שאיפה. שעה,
שאיפה, שאיפה, שאיפה לאט יותר, שם. נחליף רגל ונוכל לעשות את זה עוד יותר לאט. אמרנו, roll back, לגלגל, לגלול לאחור. זה מגיע. לשלווה. משחרר שאיפה עמוקה. לשחרר. משחרר. יא. את כל האוויר מהריאות. שא. שא. לאט. שם רגליים מקבילות, והפעם אין לי רגל קדימה להוריד אליה את השע, אני מוריד לשתי הרגליים יחד, כל העומס האנרגטי שעלה פה למעלה, כל הגל הזה, הוא עובר דרכי, הוא יורד דרכי, דרך שתי רגליים ביחד. איזה רול בן, שאיפה, שעה. לקראת סיום, רגליים ביחד, תרגיל השלום והברכה, מכווץ אותנו ומרחיב בשאיפה עמוקה. עוד פעם, יש פה קונטרקט, expand, inhale. Contract, exhale, chant. Chifa. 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 Chant. Share the film. Atua, shoe. סוגר מכווץ, שער זקוף. אבל מה? זקוף אך מסתובב. זקוף מסתובב. גב זקוף מסתובב. מסתובב מעלה. מסתובב מטה. ספיירל אפ. ספיירל דאון. Spiral down. Spiral down. Done? הביא אותנו אל עמידת הדוב. פה יש בפנינו אתגר שאחרי כזה אימון דווקא הוא מאוד בר יישום. אבל לפני אימון הוא לא פשוט, הוא נקרא Find the Movement in the Stillness. הווה אומר, הגוף לא זז, השלד מקובע, אבל התודעה שלנו עוסקת בכל התנועה שבגוף, ויש המון, זרימה מהלב ואליו, זרימה של כוח בשרירים, דם בעורקים ובורידים, מערכת העצבים, מערכת העיכול, מערכת הנשימה. כל זה מפעפע, מבעבע ונושם, ואנחנו רוצים לזהות אותו, להיות עם הפרוססים האלה, ולא לזוז. זה בר ביצוע, כי הכל אצלנו עכשיו פתוח וזורם, ואנחנו שופעים קצת ושואפים עמוק. עוצרים לרגע את הנשימה ומשחררים. אנחת רווחה ארוכה. שואפים דרך האף. Inhale through your nose. מתרחבים.
שוקטים אוויר ושוקעים. תקון את שאיפה. שתיים ביחד. למעלה נמסטה, שלום עושה, שבת שלום עושה, תודה, תודה. תודה.